שימו לב למלחמה העיקשת. מי ינצח? הזחל שלו בזיליקום ינצח. או בואי. מלחמה עיקשת. רגע, תן לי לסלוט אותו. אחי, חתיכת זחל, מן. וואו, ניס. משהו מטורף. יאללה. זה מלחמה. תראי, זה בצד עצמו שם? יש לו לקחיים, רוצים? יעברו אותו, אבל לקחיים. כמה בני גרעין? ירוק הוא רוצים. כמה בני גרעין נדרשים בשביל להוציא זחל אחד תביא מספריים. בזיליקום? מה מספריים? קח מלקחיים. תביא מספריים, נסגור אותו בזיליקום. שאלה היא מלקחיים או מספריים? כי קוץ דורבן זה כבר לא מספיק. אוי, אני מוטש. ועכשיו, הניתוח. הוא חזר לחיים. מה זה, רק בזיליקום. כן. זה דרקון, אחי. וואו. טירוף. היי, מזל טוב, השתחררת היום. תראה איזה טירוף. אתה יכול להגיד משהו אחרי 3 שנים ו4 חודשים של שירות בשטחים, ופתאום אתה נתקל בכזו חיה? די. נמאס לי. איזה מטורף זה. בוג'י, בוג'י, בוג'י. פשוט טירוף. עושה פסטו. וואלה, איזה זחל פסטו. זחל פסטו. הוא ממש דבוק לזה, זה טירוף כאילו, מה זה? הנה, הוא עזב את זה. גוגו, בוג'י בוג'י. בוא לך תחויות. די, יום, הבנתי, מגיע. יום, אל תדחוף בזה התחת. איך, עשית משהו משם. בכלל הראש שלו פה. מה חשבת? חשבתי הראש פה. למה חשבת שהוא תוקף אותך עם הראש? מרביץ להם הזנב. בוא נביא לו איזה נמלה, נראה מה הוא עושה לה. בוא נביא לו איזה נמלה. נראה מה הוא עושה לה. עזוב אותו, הוא הולך מהשיח. לך לך שרים לו. מצד הפזמונים.